שנים בערך, יחד עם זה שהייתי גם עיתונאית, החלטתי שמה שאני אוהבת מאוד לעשות זה בעצם כתיבה, ובאו בעצם אנשים שאני מכירה וביקשו שאתחיל לכתוב להם לאתרי אינטרנט. זו הייתה בעצם התחלת הדרך להגיע לשיווק באינטרנט, כי מהר מאוד הבנתי שכתיבה לאינטרנט זה לא כמו כתיבה עיתונאית, אלא צריך לעשות פה חשיבה, קהלי יעד, למי אנחנו פונים, מה עושים, מה לכתוב להם, ואיך לעניין אותם בעצם. ובאמת בשנת 2007 הקמנו את נטפוקוס, שמתמחה בשיווק באינטרנט, ונותנת כיום מניפה של פעילויות ורעיונות ופתרונות, הכל בתוך האינטרנט. לפני חצי שנה בערך עברנו לצפון, לקיבוץ להבות הבשן, ומה שאני יכולה לספר זה שהרבה שאלו אותנו איך אתם עושים את זה, איך אתם עוברים מהמרכז לצפון, ומה תעשו מבחינת תעסוקה, ואמרנו, אנחנו, יש לנו עסק בידיים, ואני מקווה מאוד שנצליח לעשות אותו גם מהצפון. כמו שאמרתי, זה אפילו פחות מחצי שנה שאנחנו כאן. אני עדיין מאמינה, ואני חושבת שיש פה המון הזדמנויות. אני רוצה להיכנס לזה קצת יותר. באמת בהרצאה מה שאני אדבר, זה על הנושא של שילוב ערוצי שיווק באינטרנט. הקוד הפתוח שאני משתמשת בו, בכל הנושא של הקמת אתרים, ואזור הצפון, המגורים פה במה שנקרא פריפריה, אני פחות אוהבת את המילה הזאת, אבל רחוק מהמרכז, בואו נגיד. יש פה הרבה סטודנטים ואנשים שבאים מתחום המדעים, וכולנו למדנו שהעולם הוא עגול. אז מתברר שמשנות ה-2000 העולם הוא לא עגול, אלא מה שנקרא העולם הוא שטוח. אני ממליצה לכם לקרוא את הספר של תום פרידמן, שבעצם המציא את הביטוי הזה, והוא הביא הרבה מאוד אפשרויות או דברים שגרמו לעולם הזה להיות עולם שטוח. אם נתחיל מהרכבת, מהטלגרף, מהטלפון, וכיום בשנות ה-2000 אנחנו מדברים על המחשבים, סיבים אופטיים, לוויינים, ואני בעיקר מדברת על אינטרנט ועל מנועי החיפוש שגרמו לכולנו בעצם להיות קרובים למרכז העניינים. היום לא צריך כבר לנסוע לארצות הברית, לשבת בתוך הסיליקון ואלי או להיות באירופה כדי להגיע למקומות האלה. היום אפשר גם, מישהו פה התבטא ואמר את זה, אפשר לשבת על הר החרמון במקרה שלנו או ליד הבריכה או ליד הים, וגם לשווק ולהגיע לכל מקום שאתם רוצים בעולם, כולל למדינות שעם הדרכון הישראלי לא כל כך תוכלו להגיע אליהן. שנות ה-2000 נתנו לנו עוד כוח, עוד עוצמה, וזה בעצם העוצמה של האדם היחיד, להגיע באמת ולעשות המון המון דברים, הרבה מאוד אפשרויות. זה קשור כמובן ליכולות הטכנולוגיות ולמהפכת האינטרנט. אתם ראיתם כולכם את המהפכות בארצות ערב, את המחאה החברתית בישראל. יש כאלה שאומרים שזה התחיל מהאינטרנט, מהפייסבוק, יש כאלה שאומרים שלא, שזה התחיל מהכוחות הפנימיים בכל מדינה, אבל אין ספק שהכלי הזה או הכלים האלה של שיווק באינטרנט, של הפייסבוק ורשתות חברתיות אחרות, הביאו להצלחה של הדברים האלה ולהפצה של זה בכל המדינה או בכל העולם אפילו. כמובן שהמילה הנכונה להגיד זה גלובליזציה. הרבה פעמים כשאומרים את המילה הזאת אנחנו ישר חושבים על אספקטים שהם בדרך כלל שליליים, אבל יש לזה הרבה מאוד דברים חיוביים, ואנחנו פה נתמקד קצת יותר בדברים החיוביים וקצת נשאיר בצד את הדברים הרעים שאולי מגיעים יחד עם גלובליזציה. אני אתן דוגמאות לשני פרויקטים שאנחנו עשינו בנט פוקוס, שממש יכולים להדגים את זה. חברה קטנה שיושבת בהרצליה ומפתחת מצלמות אבטחה, ורוצה כמובן להגיע לעולם הגדול, כי ישראל זה לא שוק מספיק גדול בשביל חברות. אני חושבת שהדוגמאות שהביאו גם פה לפנינו זה בעצם אי אפשר להגיע עם התקציב, להגיע למדינות בכל העולם,
ואנחנו רואים שאתר אינטרנט שמוקם ונעשה בצורה טובה, זאת אומרת, האפיון שלו הוא נכון, לפי קהלי יעד, מילות מפתח, תוכן שהוא נכון, גם באיזה שפות כותבים אותו, כמובן, יכולים להביא אותנו להרבה מאוד מקומות. פה זה כמובן נתונים מגוגל אנליטיקס, מי שמכיר, שעוזר לנו מאוד לנטר ולעקוב ולבדוק מה שקורה באתר אינטרנט. ומה שאנחנו יכולים לראות פה זה שבמהלך חודש אחד בלבד, 2,700 אנשים, או ויזיט, זה לא בטוח שזה אותו, זאת אומרת, יכול להיות אותו אדם פעמיים שנכנס, אבל 2,700 מבקרים היו באתר והגיעו מ-97 מדינות בכל העולם. יש פה את המפה, מקבלים בגוגל אנליטיקס גם את המפה, ואפשר לראות בעיקר מאיפה נכנסים, זה צבוע בירוק כהה יותר. ועל סמך זה בעצם להחליט איך אנחנו משדרגים את האתר, איך אנחנו מוסיפים לו תכנים, איך אנחנו מגיעים לעוד ארצות, או אולי רק ממקדים באמת את, את היכולות שלנו השיווקיות באזורים ספציפיים. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה היא דוגמה דווקא של ארגון שהוא לא למטרות רווח, נקרא לזה. מדינת ישראל שגילתה באיזשהו שלב שיש לה הרבה מאוד מוחות שברחו מהמדינה, והאנשים האלה שחיים בחו"ל, אקדמאים שגרים בארצות הברית ובאירופה ובמדינות אחרות, איך אפשר להביא אותם לארץ? התברר למדינה שאין לה בכלל נתונים אפילו על כמה אנשים יש שגרים בחו"ל, מה הם עושים ואיזה מקצועות הם עובדים, האם הם בכלל רוצים לחזור לארץ. ואז הוחלט להקים מאגר שאנשים ימלאו טופס עם הרבה מאוד שאלות ויבינו עליהם כמה שיותר דברים. מאחר ולא ידעו על כמה מדובר, דובר בהתחלה על 8,000 אנשים, היו כאלה שאמרו יותר שחיים בחו"ל, הוחלט שהמאגר, המטרה שלו הייתה להגיע ל-5,000 רשומות של מיילים, ולצורך כך בעצם עשו, הוחלט להשתמש בעצם באינטרנט, בכוח של האינטרנט, כדי להגיע לאנשים האלה, כי באמת לא התחילו לשלוח אנשים לכל מדינה בעולם, לראות כמה יהודים יש שם, או ישראלים שרוצים אולי לעלות לארץ, או במה הם עובדים. השיווק באינטרנט במקרה הזה כלל ערוצי שיווק מסוימים, שזה כמובן אתר אינטרנט, שבו הם נקראו להצטרף למאגר, למלא את הפרטים. והפנייה לאנשים נעשתה קודם כל דרך דיבור אלקטרוני, רשימת תפוצה שהייתה קיימת דרך משרד הקליטה. שלחו אליהם מיילים, התברר שהרשימה הזאת לא כל כך מעודכנת, מעט מאוד אנשים נרשמו, אבל הם היו המעגל הראשוני שלנו, ודרך זה פנינו אליהם גם בפייסבוק ובעיקר בלינקדאין. הוקמה ועדיין קיימת קבוצה בלינקדאין, שהיא בעצם עשתה את מרב העבודה, לא הקבוצה, אבל הפעילות בלינקדאין עצמה של חיפוש האנשים האלה, ובאמת תוך 4 חודשים המאגר של 5,000 רשומות התמלה. עדיין אנשים נרשמים, ואני מקבלת הודעות דרך הקבוצה שהם רוצים לדעת מה קורה והם רוצים לעדכן פרטים. המאגר הזה עבר למשרד הקליטה, וזהו, זה אצלם, הם צריכים להחליט מה עושים איתו ואיך פונים אליהם, איך מחזירים אותם לארץ. מה זה, שאלה? לא, עבר לוועדה. עבר לוועדה, לא דווקא, יצאו עכשיו עם איזה קמפיין שלא היה כל כך מוצלח, אבל בכל זאת הם מנסים. אוקיי, קוד פתוח, אני חושבת שדיברו על זה מספיק, אבל גם אני רוצה להוסיף. אנחנו בעיקר משתמשים בוורדפרס, פחות בדרופל ובדברים אחרים. אני מאוד אוהבת את וורדפרס, תוכנה מעולה, מאוד נוחה, מאוד ידידותית, קלה, ובאמת כדאי מאוד להיות חלק מזה. מדובר בקהילה עולמית של אלפי מתכנתים, שכמו שאמרו, הם בונים, מוסיפים, מרחיבים, משדרגים, יש תמיד את מי לשאול, עם מי להתייעץ, ולי מבחינתי, שאני מתעסקת בשיווק באינטרנט, הכי חשוב זה החידושים, העדכונים, ההתפתחות של התוכנה הזאת בהתאם לדרישות האלה של השיווק באינטרנט. אם מחר גוגל יחליטו שצריך משהו מסוים לאתר האינטרנט, לא יודעת מה, טוקבקים באתר, אז תוך כמה ימים או תוך מספר שבועות יהיה לנו את זה בתור פלאגין, תוכנה מיוחדת שמישהו
בטוח יפתח, ומהר מאוד אנחנו נדע על זה ונוכל להשתמש. וורדפרס, אני לא אקרא את הכל, אתם יכולים לראות, אבל מעל 50 מיליון אתרים בעולם נבנו כבר על, על המערכת הזאת של וורדפרס, וזה מראה שהקהילה הזאת חיה, בועטת, פעילה, ושיש הרבה מאוד עם מי להתייעץ וממי ללמוד ובמה להשתמש, ופלאגינים שונים שאפשר ממש לקחת ולשים באתר לפי הצורך. מערכת תוכן מאוד קלה, גם למי שבונה, גם למשתמש הסופי בסוף, לבעל האתר, שיכול בקלות להזין תכנים, לעשות כל מה שצריך, וכמו שאמרו לפניי מלומבי, אז אנחנו לא לוכדים אותם ולא, ואומרים לבעלי, לאותם בעלי עסקים, אתם אצלנו מעכשיו ועד עולם, חתונה קתולית, אלא אתם חופשיים לפנות גם למתכנתים אחרים, אם אתם רוצים כמובן, ונקווה שתישארו אצלנו מרצון. כך נראה אתר שנבנה על מערכת וורדפרס, מאוד מאוד, בדרך כלל מאוד מותאם למה שצריך. אנחנו הרבה פעמים משתמשים בתבניות או במפרטים שכבר קיימים, ואז זה אומר שגם יש פה קיצור של הזמנים, של הקמה של האתר, תוך זמן קצר אפשר, ולהוסיף לו כל מיני דברים אחרים. פייסבוק, שזה אחד הכלים השיווקיים הטובים ביותר כיום, לבעלי עסקים קטנים עד ענקיים. היום דף פייסבוק עסקי, דף אוהדים כמו שקוראים לזה, ניתן להקים עליו דף מעוצב, והיום אפילו גם אתר אינטרנט לכל דבר, אתר ייעודי לפייסבוק, שגם הוא כמובן נבנה במקרה שלי בוורדפרס, וזה מאוד מקל גם על בעלי העסקים שיש להם גם את האתר וגם את האתר של פייסבוק לנהל תחת אותה מערכת. מאוד פשוט, מאוד נוח. שילוב ערוצים זה תמיד לא רק, כמו שאמרנו, לא רק ערוץ אחד, אלא ערוצים נוספים, ופה אנחנו רואים פלאגין שמראה לנו שאנחנו יכולים לקחת ולשתול באתר, ובעצם יוצר את הקשר בין פייסבוק לבין אתר האינטרנט, פלאגין של גלריות, פלאגינים ממש מכל הדברים שצריך כדי לקדם את האתר. וככה זה נראה, קהילה משתפת, ידידותית, בקוד פתוח, נכנסים לתוך האתר, מחפשים את מה שרוצים, במקרה הזה פלאגין באמת של פייסבוק והאתר, ואתם יכולים לראות איך זה נראה, יש הרבה מאוד אפשרויות, עם כוכבים שהם מראים כמה השתמשו בזה, והאם זה טוב, ויש רייטינג, ומאוד מאוד נוח ומאוד קל. השילוב ערוצים, שזה בעצם ההתמחות שלנו, זה אומר כל מה שקשור לאינטרנט, כל מה שקשור לאונליין, אבל יחד עם זה אנחנו ממש לא פוסלים ואפילו ממליצים לעשות שיווק גם בדברים שהיו עד עכשיו, שזה טלוויזיה, רדיו, עיתונות, מפה לפה או נטוורקינג, שיהיה גם יותר מאוחר היום. אבל כל דבר כזה כדאי לעשות אותו עם חשיבה איך אחר כך לנצל את זה גם דרך האונליין. זאת אומרת שאם קיבלתם כרטיסי ביקור מאנשים, איך אחר כך תכניסו אותם לתוך רשימת תפוצה ותשלחו אחר כך, תדברו לאותם אנשים, תמשיכו לעניין אותם, תמשיכו להישאר על הרדאר שלהם ולא שלום שלום, הנה הכרטיס ביקור ואחר כך זהו, אין יותר קשר. זהו, אז בעצם מה שדיברנו היום זה על וורדפרס, בהרצאה הזאת, על וורדפרס, על דף עסקי שמוקם גם על תוכנה של וורדפרס, ופלאגינים שאפשר לקחת ולשלב ביניהם, ויש פה יתרונות עצומים לקהילה הבינלאומית, מאוד מאוד מומלצים. ועכשיו נדבר בעצם גם על החשיבות של המיקום. אז כמו שאמרנו, עם קוד פתוח ועם שיווק באינטרנט, עם היכולות הטכנולוגיות האלה, אפשר מכל מקום בארץ או בעולם, שוב, אם יש כמובן חיבור לאינטרנט באותו מקום, לשבת ולעשות את ה... ממש לנהל את העסק שלכם. זה לא חייב להיות כמובן עסק שהוא כולו רק שיווק באינטרנט, אבל מי שיש להם צימרים, אפילו קוסמטיקאיות וספרים ו... כל מה שאפשר רק לחשוב על זה, אני מדברת מעסקים קטנים וכמובן עד חברות וארגונים,
נמצאים בתוך האינטרנט, והפריפריה דווקא יש לה פה יתרונות, כי אנחנו רואים בעולם שיש איזושהי תזוזה של מוקדי הכוח דווקא מארצות הברית ומאירופה, וזה נודד לכיוון של המדינות שלא כל כך מתייחסים אליהם, עכשיו אולי קצת יותר, אבל סין, הודו, הגוש הסובייטי לשעבר, המדינות האלה קמות, עולות, צצות, ואנחנו רואים שיש שם כוחות מאוד מאוד חזקים. יכול להיות שיהיו מי שיתלו בזה את המשברים שאנחנו רואים כרגע באירופה, שצריכים גם כן להבין כמו שכתבתי, הגבינה שלהם זזה, ואיך בעצם משנים גם, איך אנחנו משתנים כדי להתאים את עצמנו לדבר הזה. אני חושבת שישראל יכולה בהחלט, יש לנו את היכולות האלה, כן להיות במקומות האלה, אנחנו גמישים, סתגלנים יותר, יש לנו את היצירתיות, מעוף, חדשנות, כל הדברים האלה, וכמובן הצפון של ישראל, כאן כבר יראו לכם את הפקקים, אז בלי פקקים, ירוק ונעים מסביב, יש עטבות מס, ויש גם מכללות איכותיות עם און אנושי, שבאמת אפשר להיעזר באנשים, בבוגרים שיוצאים משם, ובעצם להקים פה, אני חושבת שזה דבר בדרך, להיות מקום באמת פעיל, ואנחנו רואים את זה עם עסקים וחברות שמגיעים לפה. אז תודה על ההקשבה.